יש דירות הלוואה ליום יומיים אך מעזב רק כמעט שנה בגשתי ואמרתי אל תשכח את העניין אז הוא עננו בשביל זה אני צריך עוד זמן מניאנה, מניאנה, מניאנה מה זה כבר אכפת הבעל עם אשתו חזרו הביתה בחצות שודד התקיף אותם לביתה וצעק עמוד אם האקדחי הם חיים או כסף רבותיי אזי הבעל שחקח את אשתי כל חיי מניאנה, מניאנה, מניאנה מה זה כבר אכפת שאלתי בחורה מתי אנחנו מפגשים אז היא השיבה יש לך חבר פנקס תלושים וכאשר פיגשתי תנה לי שתי נשיקות ענתה אינני יכולה בגלל וסה מוטרות מניאנה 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 מה זה כבר אכפת אדם צעק במשטרה מהר איסרו אותי אנחנו רבנו וזרקתי אבן באשתי אז השוטר שאל אותה פצועה היא בוודאי בחה האיש להפך היא רודפת אחריי מניאנה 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 מה זה כבר אכפת אם בחורה צועקת לו, אזי זה ייתכן. ואם היא משיבה, אולי אז זאת אומרת כן. אם היא שואלת, אז מתי חושבת היא איפה? אבל אם היא אומרת כן, פירוש דבר שלא. מניאנה. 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 מה זה כבר אכפת?